שלום לכולם, אני רוצה להודות לבית הכנסת לבית ירוסוואנג שהקדישה את הדבר תורה לעילוי נשמת בעלה, פיטר אוסוואנג שהיה מהמנהיגים של הקהילה, הוא היה גבאי, הוא היה בן אדם שמאוד מאוד תרם לבית הכנסת ובכלל לנתניה, הוא היה מאוד מעורב ב-ACI והרבה עבודה ציבורית. יהיה זכרו ברוך, גם כן תיבדל לחיים טובים. בטי גם כן ממשיכה את דרכו, הם עשו את זה ביחד, כל הזמן לתת לקהילה ולקהילה המורחבת של נתניה. השבוע היו כמה גדולים, ובאמת התלבטתי על מי להקדיש את הדבר התורה. היו אחרונים וראשונים, היה גם כן שבת זה הפטירה של רב גורן זצ"ל, ובסוף חשבתי לדבר על רב דוד צבי הופמן, שהיה אחד מן האחרוני התלמידי חכמים בקהילה גרמניה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם היו שלושה רבנים גדולים שהיו בגרמניה: רב שמשון לפרוש, כולנו אנחנו מכירים אותו, שהוא נפטר ב-1888 למניינם. היה אחד רב הילדסהיימר, עציאל הילדסהיימר, שבאמת שהוא ייסד את בית מדרש הרבנים בברלין, שהוא נפטר ב-1899, והיה אחד רב מאיר ליימן, ורב דוד צבי הופמן, שכמו שאתם רואים שהוא נולד ב-43 עבד ונפטר ב-1921, אז הוא היה היורש של רב הילדסהיימר. הוא היה ראש ישיבה שאחרי שרב הילדסהיימר נפטר, הוא היה ראש ישיבה שם בברלין. הדבר המשותף לכולם, שהם ממש כאב להם ונלחמו כמו אריות נגד הרפורמים שממש הרסו את כל היהדות בגרמניה ובהונגריה, אלא הצורה שעשו את זה היה קצת שונה. בואו נתחיל בדבר המשותף. הדבר המשותף הייתה שכולם הבינו שצריכים השכלה כללית כדי למצוא איזו שפה משותפת עם ההתבוללות ועם המרכאות המשכילים והרפורמים שהיו אז, שהתפשטו וממש הזניחו ועזבו את כל התורה וכל העניין של גם כן ארץ ישראל. כמו שידוע שהרפורמים הוציאו, בגלל שהם היום כל כך מתבוללים, אז כל אזכור של ארץ ישראל הוציאו מן הסידורים שלהם. אז זה הדבר המשותף. אבל איך לעשות את זה, הם עשו את זה באופן שני. רב שמשון לפרוש עשה את זה בהתבדלות מוחלטת מן הרפורמים, זאת אומרת, לא שיתף איתם פעולה בכלל. זאת אומרת, הוא היה בעד הפרדת הקהילות. רב הילדסהיימר ורב הופמן, הם סברו שצריכים לשתף איתם קצת בפעילות, לשמור קצת כמה שיותר על האחדות של הקהילה. אבל הם סברו שהדרך כדי לשנות את המצב זה להקים מנהיגים שאורתודוקסים מודרניים שיכולים להתמודד עם הרפורמים. לכן הם הקימו את העניין הזה. ורב דוד צבי הופמן, הוא בלט בזה שהוא גם כן היה אחד מן המומחים הכי גדולים בביקורת המקרא. זאת אומרת, בגלל שהוא ידע שפות, הוא למד באוניברסיטה, אז הוא החליט גם כן לתקוף את כל העניין הזה של ביקורת המקרא מתוך עצמו.
זאת אומרת, היו כל הישיבות הדתיות לא התעסקו בזה, פשוט הם אמרו שזה אפיקורסות ולא נכנסים אפילו להתווכח. אבל הוא רצה להוכיח את השקר, כן, של הביקורת המקרא מתוקה מביקורת המקרא עצמה. אני אקח דוגמה. נגיד, היו דווקא מפרשת השבוע. אחד מן המבקרי המקרא היה ולהאוזן הגרמני, אנטישמי. אחד מן הביטויים שאני יש אנטישמיות, זה היה לתקוף את התורה, כן? אז הם טענו, או הוא טען, שמה שקרה, נגיד הספר שביקרא, זה לא נכתב על ידי משה רבנו במדבר, אלא כל הדברים האלה נכתבו, זאת אומרת, בבית שני, מתוך הרצון שיהיה, נגיד, אחדות בעבודת השם. אז הוא אחד מן הדברים שהוא מוכיח, זה ניקח את פרשתנו. כתוב, למה יש את ההדגשה כל הזמן של איך אברהם אבינו קנה את מערת המכפלה מלבן. אז הוא אמר, זה אחד מן ההוכחות שנגיד הספר בראשית, זה נכתב על ידי כבר משה במדבר, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה במדבר, ושכבר אז משה רבנו נתן לנו את התורה במדבר. ולכן יש פה הדגשה על העניין של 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 מערת המכפלה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה להדגיש, כן, לדור שעכשיו נכנסו או הם הולכים להיכנס לארץ ישראל, והם לא רוצים להיכנס לארץ ישראל. הרי כל הזמן אנחנו קוראים במדבר על כמה היה קשה לאנשים לעזוב את מצרים. כל הזמן הם רצו לחזור למצרים, לחזור למצרים. וזה אחרי שכבר 80% מן העם כבר מתו במצרים. אז ה-20%, כמה משה היה צריך להיאבק בהם, שלא הם הולכים עכשיו לארץ ישראל. ואז היה חטא המרגלים. אחרי 40 שנה, שוב פעם, עכשיו עומדים להיכנס לארץ ישראל. ואז רב צבי דוד צבי הופמן אומר, זה הסיבה שהתורה עכשיו מדגישה את זה. כי רוצים להגיד לאותו דור, תדעו לכם, אתם חוזרים למקום שהאביכם והאבא והאמא שלכם נולדו וקבורים שם. וזה נותן להם כוח להילחם, כי זה השורשים. אנחנו הולכים עכשיו לכבוש את חברון, למרות שיש שם הרבה ענקים, אבל וזה שיודעים שהנה האבא שלי שם, האמא שלי שם, האבות והאמהות שם, זה נותן כוח שאנחנו חוזרים לכבוש משהו שהשורשים שלנו שם, לא במצרים. אחד מן הדברים שאני עכשיו אסיים, שעוד חידוש, שזה לגבי ההתחלה של הפרשה, לגבי הסוף של הפרשה, מדובר על התורה אומרת שאברהם לקח תורה והיא הולידה לו 6 בנים. למה התורה לא מדגישה את הנס שיש בדבר הזה? אז רב הופמן אומר שהתורה באה להגיד שמה שהקדוש ברוך הוא בירך את אברהם כבר בהתחלה, שהם נברכו בך כל גויי ארצות, אז זה התקיים כבר בתוך החיים שלו. זאת אומרת, הוא הוליד קבוצה של אנשים מישמעאל. זה ישמעאל, שהוא יהיה ההמשך של סוג אחד של קהילה. ואז הוא הוליד את יצחק. ובסוף ימיו, הוא ראה שאיך הקדוש ברוך הוא מקיים בו ונברכו בך הכל, הוא היה רצות שהנה, יש לו עוד 6 ילדים, הוא שולח אותם למזרח, ועוד אישה, זה לא משנה אם זה קטורה או זה אישה שלישית, שככה הוא רב הופמן סובר, כן? ואז זה בא להדגיש לנו שנתקיים בחיים שלו
את העניין הזה, ולכן התורה לא צריכה להדגיש את הצד הניסי שזה היה כשהוא היה כל כך מאוחר בחיים. אז זה המסרים שיוצאים מרב דוד הופמן על פרשתנו. שבת שלום לכולם.